שמחה שהצטרפתם לשידורי הלייב להכרת התוכנית לתואר שני בהגירה ושילוב חברתי. שמי פרופסור קרין עמית, אני עומדת בראש התוכנית להגירה ושילוב חברתי כבר בכמה שנים האחרונות. בהמשך תצטרף אלינו בוגרת של התוכנית, גברת נחמה אפרתי, שהיא מנהלת מחלקת הקליטה בעיריית רעננה. מה שאני ארצה לעשות כאן לפני שאני אדבר ספציפית על התוכנית זה קצת לספר לכם מה זאת הגירה ולמה חשוב ללמוד את זה. ואני ברשותכם אתחיל מהגדרה מאוד מאוד בסיסית של מי הוא מהגר, כדי שתבינו במי התוכנית הזאת בעצם עוסקת. מהגר על פי האום הוא אדם שחי בארץ שהוא לא נולד בה, ובעצם לא מעניין את האום מה הסיבה של ההגירה שלך, מה הנסיבות של ההגירה שלך, אלא אם היית מעל שנה בארץ שלא נולדת בה. ברור לכם שהמושג הזה הוא מאוד מאוד רחב, הוא כולל סוגים שונים של מעברים בינלאומיים. התוכנית שלנו עוסקת במבקשי מקלט, פליטים, עולים בהקשר הישראלי, הם כמובן מהגרים, וכמובן מהגרי עבודה או אנשים שעושים רילוקיישן או חוזרים לארץ כתושבים חוזרים. אז כל האוכלוסיות האלה הן אוכלוסיות שמטופלות בתוכנית הזאת. אני ארצה ברשותכם, דווקא בגלל שיש לנו את ההזדמנות של משבר הקורונה, להראות לכם כמה התוכנית הזאת היא אקטואלית ומשמעותית, ולדון בהשלכות של משבר הקורונה על העלייה, על ההגירה ועל הפליטות בהקשר הישראלי. אז אם נלך כמה חודשים אחורה, כשספרנו, ממש כשהתחיל משבר הקורונה, נספרו בעולם כרבע מיליארד מהגרים, שזה ללא ספק מספר חסר תקדים. היום אנחנו מדברים על תהליכים שמשפיעים גם על המספר של המהגרים, וגם על כל מיני תהליכים מאוד מאוד משמעותיים שדורשים התייחסות מקצועית. אז המשבר הזה של ההגירה, של משבר הקורונה, כמובן שיש לו השלכות על בלימת ההגירה, ואנחנו רואים את זה. יש מחיר כלכלי מאוד משמעותי גם לכל העניין הזה. ועוד דבר שאנחנו צופים ורואים אותו, התחזקות של עמדות שליליות כלפי מהגרים באופן כללי. בהקשר היהודי-ישראלי אנחנו רואים גם התגברות משמעותית של אנטישמיות, ואוכלוסיות שהופכות להיות מאוד מאוד פגיעות, ואם בעבר הם יכלו פשוט לחצות גבולות ולעבור, כרגע זה מאוד מאוד בעייתי וחסום. מה שאנחנו כן רואים, ואלה השלכות של משברים גם כלכליים שהיו לפני כ-15 שנה, בעקבות המשבר הכלכלי הגדול שהיה, ברגע שסוגרים גבולות, מתחילה הגירה בין הצללים. מתחילה הגירה לא חוקית, מתחיל סחר בבני אדם, וכל הסוגיות האלה יש להן השלכות מאוד מאוד משמעותיות על אנשי מקצוע שיכולים לסייע. אני רוצה לדבר קצת על ההקשר הישראלי באופן ספציפי בהקשר של משבר ההגירה, ואני אעשה הבחנה בין עולים, זכאי חוק השבות, למאגרים ומבקשי מקלט. מה שאנחנו רואים, אני לא יודעת אם אתם יודעים, בשנה שעברה, נכון לנתונים של 2019, מעל 30,000 עולים הגיעו לישראל. בשנים האחרונות, אם אנחנו אוספים יחד את העשרות אלפים של עולים שהגיעו, יש פה אוכלוסייה שהיא לא מספיק מכירה את התרבות הישראלית, לא שולטת בשפה. מה קורה כשיש משבר כמו משבר הקורונה? הייתה התמודדות מאוד משמעותית, איך מספקים שירותים שהם רגישי תרבות, איך אנחנו מעבירים את המידע הכל כך חשוב הזה. אז זאת אחת הפעולות שנעשו על ידי אנשי מקצוע וגם ימשיכו ויעשו. בנוסף, דבר מאוד משמעותי שאנחנו רואים, זה שיותר ויותר מתעניינים בעלייה בעולם מהקהילות היהודיות השונות, גם כי הן באמת נפגעות כתוצאה מהמשבר הזה, גם בריאותית וגם בעקבות אנטישמיות ומשבר כלכלי. אני אראה לכם קצת נתונים שממש קיבלנו ככה חמים מהתנור מהסוכנות היהודית, נכון לסוף מאי 2020, כשמשווים את הנתונים לשנה קודמת, אנחנו רואים שיש גידול בהתעניינות ובפתיחת תיקים לעלייה של 158% בכל מה שקשור לקהילת יוצאי צפון אמריקה, מדרום אמריקה גידול של 24%, צרפת ובלגיה גידול של 271% בפתיחת תיקים, שזה לכל הדעות יזמין הרבה מאוד אנשי מקצוע שיצטרכו להתמחות בתחום הזה של קליטת עלייה כדי לעשות את זה בצורה מיטבית. זאת אומרת, אנחנו רואים שיהיה יותר ויותר ביקוש לעובדים מומחים בתחום הזה. גם בתחום של מאגרי עבודה ומבקשי המקלט, אני לא אכנס לכל המספרים, מי שפחות מכיר, יש לנו לא מעט מאגרי עבודה ומבקשי מקלט שנמצאים בארץ. הם לא אזרחים ואין להם זכויות אזרחיות, בטח שלא בתחום הבריאות, וברור שמשבר הקורונה העלה סוגיות מאוד מעניינות. מה עושים עם האוכלוסייה הזאת? איך מוודאים שהם לא מסכנים את האוכלוסייה האזרחית ומטפלים בהם? ברור לנו שזה אתגר מאוד משמעותי ויש לא מעט עמותות שעוסקות בתחום הזה בשיתוף פעולה עם רשויות מקומיות כמו עיריית תל אביב, וגם כאן אנשי מקצוע מאוד מאוד נדרשים.
מה שאני ארצה להראות לכם ותכף לדבר על תוכנית ה-MA שלנו, אז די ברור שנדרשים אנשי מקצוע למילוי מגוון של תפקידים בתחום ההגירה והשילוב החברתי, הן עם עולים והן עם מאגרי עבודה ומבקשי מקלט, וללא ידע מקצועי באמת יהיה קשה להגיע לקליטה מיטבית והתנהלות מיטבית עם המשבר הזה, ובכלל גם בעידן של אחרי הקורונה. אז קצת על התוכנית שלנו. אז קודם כל, התוכנית היא רב-תחומית. מה זה אומר? שגם הסטודנטים שלנו מגיעים מתחומים שונים, עם תארים ראשונים מתחומים שונים, ואין לנו הגבלה על התחום, וגם שהמרצים שלנו מגיעים מדיסציפלינות שונות. זאת אומרת שאנחנו, הסטודנטים נחשפים לתחומים שכמו הסוציולוגיה ופסיכולוגיה, חינוך, כלכלה, מדע המדינה, משפט. מעבר לעניין שיש בתוכנית מהסוג הזה, זה כמובן פותח את הראש, מאשר השתלבות גם אחר כך בתחומים שונים בעתיד. אנחנו חושפים את הסטודנטים שלנו למודלים מקומיים ובינלאומיים, גם מודלים שהצליחו ולומדים מהם, וגם מודלים שנכשלו ואפשר ללמוד מהם, וזה משהו שאנחנו מאוד מכוונים גם אל תוכניות והתערבויות בשדה. אנחנו מאוד מחוברים לשטח, יש את המכון להגירה ושילוב חברתי שיושב בצמוד לתוכנית ה-MA, ונעשים הרבה מאוד שיתופי פעולה בין התוכנית לבין המכון. אנחנו מנסים ומצליחים לפתח ראייה ביקורתית אצל הסטודנטים שלנו, גם כלפי מדיניות של עלייה וגם כלפי מדיניות של קליטה. אני חושבת שהתמהיל של הסטודנטים, שחלקם מגיעים מרשות ההגירה, עובדים ברשות ההגירה, חלקם עובדים בעמותות שדווקא מסייעות למאגרי עבודה ומבקשי מקלט, חלקם בתחום העלייה, באמת אנשים שמגיעים מתחומים שונים, יושבים ביחד, למרות שיש ביקורת, יש דיונים מאוד ערים, אבל עדיין מכבדים אחד את השני ולומדים גם לקבל ביקורת וגם להשמיע אותה. וכמובן שהתוכנית הזאת, בגלל שהיא מחוברת לשטח, הסטודנטים רוכשים מיומנויות וכלים לעבודה בסביבות רב תרבותיות. וסביבות רב תרבותיות יכולות להיות בכל מיני הקשרים, זה יכול להיות גם בארגון הייטק שעובד עם חברות בינלאומיות ונדרשת ההבנה וקריאה נכונה של תרבויות שונות. אנחנו מדברים על תואר שני שהוא תואר אקדמי כמובן, ולכן גם נעשות עבודות מחקר אמפיריות. העבודות האלה מכינות את הסטודנט, מי שירצה, להמשיך לתארים מתקדמים. אין לנו עבודת תזה עדיין, זאת לא תוכנית עם עבודות תזה, אבל את הסטודנטים המצטיינים אנחנו כן מכינים, וכרגע יש לנו 3 סטודנטים שנמצאים בשלבים כאלה או אחרים, אחת ממש סיימה את הדוקטורט שלה, של לימודים מתקדמים, ולכן אני מרגישה בטוחה שאנחנו עושים את ההכנה הנכונה. אז עוד קצת על התוכנית שלנו. התוכנית מתאימה לאנשים עובדים, היא מרוכזת בשנתיים, אבל ביום לימודים אחד, מהבוקר עד הערב, קצת מאתגר, אבל עומדים בזה יפה. שכר הלימוד שלנו הוא אוניברסיטאי, שזה כמובן גם יתרון, ואנחנו ייחודיים. זאת אומרת, אנחנו התוכנית היחידה בארץ שמועברת בעברית ומאוד מחוברת לשטח בתחום הזה של הגירה ושילוב חברתי, ולכן אפשר להשתלב במגוון של סקטורים, כמו הסקטור הציבורי, הפרטי, וכמובן במגזר השלישי של העמותות. ואני ארצה לסיים בעניין הזה, לפני שאני מזמינה את הבוגרת, הלימודים פה הם באמת חוויה. השבוע בדיוק סיימנו את הסמסטר, ישבנו עם הסטודנטים שכן הגיעו, רצו להגיע לכאן, הסטודנטים של שנה ב', ובאמת אני מאוד מאוד התרגשתי לשמוע כמה הלימודים תרמו להם, איזה תהליך הם עברו כתוצאה מהלימודים גם בעצמם. אנשים עוברים תהליך פנימי, פתאום הם מגלים שיש להם קשר להגירה, גם הם חשבו שהנושא הזה לא קשור אליהם. אז זה באמת משהו מאוד חווייתי, וחלק מהחוויה הזאת מתבצעת גם על ידי חיבורים לשדה וגם על ידי סיורים שאנחנו עושים. אחת לשנה אנחנו יוצאים לסיורים בארץ, חלק מהסיורים אפילו מכוונים להגעה לבוגרים שלנו שכבר נמצאים בכל מיני עמדות מפתח בתחומים של הגירה. אבל מעבר לסיורים האלה, אנחנו אחת לשנתיים, בעצם אחת למחזור, נוסעים גם לחול. ואני רוצה קצת לספר לכם על סיור לימודי שעשינו ביוון בדיוק לפני שנה. יצאתי עם משלחת של 25 סטודנטים כדי ללמוד מקרוב על סוגיות של מבקשי מקלט ומהגרים ביוון. למה בחרנו ביוון? בין היתר, כי התוכנית שלנו היא שותפה לפרויקט של ארסמוס, של האיחוד האירופי. ואחד השותפים שלנו זאת אוניברסיטה ביוון, ולכן היה לנו את החיבור הזה, וכמובן שיוון היא מאוד מעניינת מהבחינה של מבקשי מקלט, משבר כלכלי שהם עברו, ולכן בחרנו לנסוע לשם. אני לא אספר לכם את כל מה שלמדנו, באמת קצרה היריעה, אבל אני קצת רוצה להראות לכם איך פוגשים את המציאות שמדברים על
מאגרי עבודה ומבקשי מקלט בארץ אחרת. נפגשנו עם שגרירת ישראל ביוון והסגנית שלה, שמענו על מעורבות של חברות ישראליות בכל מה שקשור למאגרי מבקשי המקלט ביוון. נפגשנו עם רב הקהילה היהודית באתונה, שירח אותנו מאוד יפה, סיפר לנו איך הקהילה היהודית מתגייסת לנושאים האלה, איזה קשר יש לקהילה היהודית עם ישראל, שזה גם סוגיות של פזורה ודיאספורה שאנחנו גם עוסקים בזה. פגש אותנו סגן ההגירה היווני ובכירים מהמשרד שלו, שסיפרו לנו איך הם מתמודדים עם סוגיות גם של קליטה וגם של שילוב, כמובן, של מבקשי מקלט ומאגרים. ומאחר שיוון היא באמת בנויה מהרבה מאוד איים, נפגשנו עם ראש משמר החופים היווני בפיראוס, שזאת הייתה חוויה מרתקת בפני עצמה, ושמענו איך הם מתמודדים עם אותם ספינות בסירות ראויות של פליטים שמגיעות ליוון. כל סיור הוא גם חווייתי, מעבר להרצאות, עם הרבה מאוד אנשי אקדמיה ונציגים של ארגונים, גם היינו בטברנות והיה לנו גם כיף, וזה משהו שבאמת הסטודנטים אחר כך לוקחים איתו, והבוגרים שלנו עוד זוכרים את הסיורים האלה. זו דוגמה של סיור שעשינו ביוון, לפני שנתיים קודם נסענו לגרמניה, זאת באמת חוויה יוצאת דופן. זה קורס, אוקיי? זה לא רק לחוות נסיעה לחול, אלא הסטודנטים שלנו בסופו של דבר הפיקו ממש מסמכים, עבודות מאוד יפות מתוך מה שהם למדו, ורק ככה אני אספר על עבודה אחת שעכשיו פתאום הופכת להיות מאוד רלוונטית. צוות אחד החליט לבחור את נושא הבריאות של הפליטים באי לסבוס וביוון, והם בנו מין גיליון שבתוכו הם תיארו את התופעה, ראינו כל מיני אנשים, והיום עם העידן הקורונה זה באמת הפך להיות סופר סופר רלוונטי ומשמעותי, ואני בטוחה שאפשר יהיה ללמוד מהתובנות של העבודה הזאת. אנחנו חלק ממרכז אקדמי שבאמת הסטודנטים שלנו מאוד מאוד מרוצים כבר כמה שנים טובות, ואני בחרתי להזמין את גברת נחמה אפרתי, שהיא בוגרת שלנו, היא בוגרת של המחזורים הראשונים, והיום היא מנהלת מחלקת הקליטה בעיריית רעננה. ומעבר לזה שהיא מלווה, זאת אומרת, לימדנו ממנה גם לאורך בתקופת הלימודים, אנחנו ממשיכים להיות איתה בקשר, וזה גם מאוד חשוב לנו. אז תודה שהגעת. תודה קרין, ושלום לצופים. ספרי לנו קצת מה את עושה בעבודה שלך, גם כדי שהמתעניינים יבינו מה אפשר לעשות עם התואר הזה. אז בעצם אני עובדת בעיריית רעננה, אני מנהלת מחלקת הקליטה. אני עוסקת בתחום של קליטת עלייה כמה שנים טובות, וזה בעצם כבר היום זה קשר ראשוני עם מועמדי עלייה, עוד לפני שהם עולים לארץ, כשמגיעים לארץ, כשמגיעים לעיר שלנו, אנחנו מלווים אותם. מאיפה הם מגיעים? בעצם יש לנו עולים מ-22 מדינות, וזה באמת תופעה ייחודית לעיר שלנו, ולצד העולים החדשים יש לנו גם תושבים חוזרים, מדרום אמריקה, מצפון אמריקה, מצרפת, מכל אירופה למעשה. מגיעים לרעננה כ-1,000 עולים מדי שנה, ואנחנו באמת, זה משהו ייחודי. אז כמו שאמרתי, העבודה היא בליווי של העולים, אבל גם בייזום וקידום תוכניות בתוך העיר, בתחומי חינוך, בתחומי רווחה, בתחומי תרבות, גישור תרבותי. וזה מאתגר אותנו כל פעם מחדש, כי האוכלוסיות משתנות, הצרכים משתנים, ובעצם אנחנו צריכים לתת מענים מקצועיים. איך את מרגישה שהתואר בעצם סייע לך? ללא כל ספק, יש את התקופה שלפני התואר ולאחריה. אנחנו תמיד עוסקים בקליטת עלייה, בהרבה נשמה, בהרבה מאוד אכפתיות, בהרבה מאוד רגישות. החוכמה היא לשדרג את השירות ולבוא עם רקע אקדמי בתוכנית שהיא יותר סדורה, בתוכנית שהיא יותר מבוקרת, ובעיקר, בעיקר בדיוק של הצרכים, ובהתאם לכך לתת מענה מותאם. וזה אתגר מאוד גדול, כי זה הופך אותנו למקצועיים יותר, וכך אנחנו מתחברים בעצם לכל העולם ההגירה הבינלאומי, למרות שאנחנו קוראים לזה עולים חדשים, אבל אנחנו מבינים שיש פה סיפור הרבה יותר גדול, הרבה יותר רחב, שדורש התמקצעות. לעסוק בקליטת עלייה, זאת פרופסיה. זה כבר עבר העידן הזה שאנחנו עושים למען העולים, מתוך אכפתיות, מתוך רגישות. אני בטוחה שאתם עושים את זה בלי שום קשר, אבל זה לצד זה. אבל אנחנו בעצם רוצים לעלות מדרגה. והיום אני יכולה לומר שהתחום של קליטת עלייה, לפחות בארגון שבו אני עובדת במגזר הציבורי, הוא חוצה תחומים, חוצה אגפים, חוצה
מחלקות, וככה אנחנו מוצאים את עצמנו מייעצים לאנשי הוראה, לעובדות סוציאליות, לאנשי נותני שירותים, כולל במגזר הפרטי. אוקיי, אני אחר כך, יש כמה שאלות מהקהל, אז אני תכף אתייחס אליהם. אני רק, מעניין אותי לדעת האם בעקבות הצפי שיהיה גידול בעלייה ודווקא מצרפת ומארצות צפון אמריקה, אז כנראה שיגיעו גם יותר לרעננה, האם אתם נערכים באיזשהו אופן, האם זה משהו שאתם... ללא כל ספק אנחנו מקבלים הרבה יותר פניות מבעבר. יש קבוצה שהיא מתעניינת במיוחד בחזרה לארץ, ואלו התושבים החוזרים. יכול להיות שבגלל שרעננה השפה הראשונה זה אנגלית, אז באמת ברעננה אנחנו מרגישים את זה יותר, ואנחנו מרגישים את זה ללא כל ספק. הם יוצרים איתנו קשר, זה לא סוד שהיום העולה או התושב חוזר כבר יוצר קשר ישירות עם העיר, מדלגים על כל התחנות בדרך ושולחים מייל ישירות, רוצים בדיוק, יודעים להגדיר בדיוק איזה בית ספר ולפעמים גם איזה כיתה הם רוצים להיות לגבי ילדיהם, וככה הם שואלים שאלות מדויקות ואנחנו מרגישים שיש פה תנועה. קשה לקמת את זה במספרים, אבל ללא כל ספק יש פה מגמה. מעבר לטיפול בעולים עצמם שחיים ברעננה, שיש להם את האתגרים של הקורונה, בלי שום קשר, ואתגרים של קליטה שאתם מטפלים בצורה שוטפת. אני רוצה באמת לומר מילה לגבי קורונה וקליטה, כי זה באמת אתגר אותנו במקומות שלא הכרנו. פתאום העולים שחיים פה בארץ מתמודדים עם משבר נוסף, חוסר ודאות על חוסר ודאות שמאוד מאפיינת את העולים ואת המהגרים, וגם אין להם את הכלים להתמודד עם החוסר הוודאות. אנחנו בעצם הגענו למצב שהיינו צריכים לתרגם להם את כל ההנחיות של משרד הבריאות, כי הם לא יצפו בשעה 9 במשדר של ראש הממשלה, הם לא נגישים או שהם בעצם לא מבינים את זה. תרגמנו את זה בשפות, הנגשנו את המידע, וזה לא מספיק לתרגם. צריך לתרגם את זה גם לשפה שלהם, הטכנית, וגם לשפה התרבותית. זה חלק מהכלים שלומדים אצלנו בתואר, של הכשירות התרבותית. כשירות תרבותית, הנגשה תרבותית, אלה דברים שבאמת אני למדתי לחדד במחשבה ולתרגם אותם הלכה למעשה. כשמדברים על משפחה גרעינית, זה לא מספיק שאנחנו מתרגמים את זה משפחה גרעינית. יש תרבויות, ואת זה אנחנו לומדים את זה בקורס, שמשפחה גרעינית זה כל השבט. כן. אז כשעושים ליל הסדר עם כל השבט, יש לזה משמעות בריאותית. וגם שירותים, אני רק אוסיף, שבתקופה של הקורונה ועד היום, רוב השירותים הם עדיין דיגיטליים. איך העולים עוברים את החסם הזה, הדיגיטלי, בשפה העברית? ופה אנחנו בעצם מגיעים לשלב נוסף בשירות, זה גם כשירות תרבותית, לדעת להתאים, זה בעצם להיכנס לראש של העולה ולהגיד מה יכול להקשות עליו בתקופה הזאת. זה אפרופו באמת הנושא של כניסה לראש של העולה. הזכרתי מקודם שאנחנו חלק מפרויקט ארסמוס, שהוא פרויקט של האיחוד האירופי. יש לנו שני קורסים בתוכנית שממש מעבירים לסטודנט את החוויה של ההגירה. איך זה להיות מהגר? ואני חושבת שההבנה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית, כי כשאתה מטפל או מסייע למישהו אחר, אם אתה לא מבין עד הסוף את הפוזיציה שלו, מאוד מאוד קשה לך. אני רוצה באמת לספר קצת מתוך שאלות שהופנו לנו כאן לגבי מאפייני הסטודנטים בתוכנית, אני אתחיל מזה. הסטודנטים שלנו מגיעים מתחומים שונים. לחלק אגב, כמו נחמה שבעצם הגיעה, כבר, אז את כבר עבדת בתפקיד כן. לדעתי. יש סטודנטים שזה חדש להם לגמרי. יש סטודנטים שמגיעים דווקא מתחום ההגירה, עובדים ברשות ההגירה, וכשהם הגיעו, המליצו להם ממקום העבודה, הם לא חשבו שהם התחברו, הם באו הרבה פעמים מאוד נוקשים, עם עמדות ככה מאוד נוקשות נגד אפילו, הם מבקשי מקלט, והם עברו איזשהו תהליך. הם יעשו את העבודה שלהם יותר טוב. יש לנו לא מעט מורים שמגיעים, גם הם חלקם לא חושבים שזה קשור אליהם, מאוד מאוד מתחברים. ויש סטודנטים שמסיימים תואר ראשון, מבינים שהתחום הזה הוא תחום שהוא מאוד מאוד רלוונטי להרבה מאוד סקטורים, ובוחרים באמת לעשות את התוכנית אצלנו. ומה האפשרויות התעסוקה? אז כמו שאמרתי, חלק מגיעים ואז יכולים להתקדם, אוקיי? זאת אומרת, מגיעים אלינו עם התחלה של תעסוקה, אם זה ברשות מקומית או באחד הארגונים, ויכולים להתקדם בארגונים האלה. ברור שהתחומים, בוא נגיד, ברור שבמשרד העלייה והקליטה וברשויות מקומיות וברשות ההגירה זה ככה תארים מאוד רלוונטיים, אבל אפשר כמובן להשתלב בתעסוקה בכל מיני תחומים. כמו שאמרתי, גם בהייטק נדרשים אנשים שמבינים רב תרבותיות.
אני רוצה להוסיף בעניין הזה. למעשה, בתחום של ההגירה יש פה היבטים פסיכולוגיים, אז בהחלט אנשי טיפול חובה עליהם להעמיק בתחום של כשירות תרבותית, טיפול רגיש תרבות. בתחומי חינוך אנחנו מפעילים המון תוכניות ללמידה היתרוגנית, להוראה היתרוגנית, בהבנת התרבויות. היום אנחנו מדברים על רב תרבותיות. נגמר עידן של הקור ההיתוך שיש פה את האב טיפוס של הישראלי. וכנ"ל, גם בתחומי תרבות, אנחנו מוצאים את עצמנו עם עולים שהם צרכנים של תרבות של ארץ המוצא שלהם. אתם כולכם רואים שהיום יש הצגות שהן מתורגמות מהתיאטרון הקלאסי, הצרפתי, האנגלי וכו'. ולא רק העולים עצמם, היום יש בעצם צמא גם מצד הישראלים המקומיים להכיר יותר את התרבויות האלה, וזה דורש מאיתנו באמת את היכולת הזאת כל הזמן לשחק בין לשמר מדינת מוצא ואיזשהו רצון לעודד אותם לשילוב חברתי. אז באמת מבחינת החיבור בעולם התעסוקה זה אינסופי. גם בתחום העסקים אנחנו רואים את זה ביום-יום. אני גם, יש כאן שאלה לגבי באמת בצל הקורונה, איך התנהלנו במהלך הסמסטר האחרון ומה יהיה בהמשך, אז אני אגיד על זה כמה מילים. קודם כל, הסטודנטים שלנו מגיעים מכל הארץ. יש לנו סטודנטית שעכשיו עולה לשנה ב' שהיא מאלת, מגיעה פעם בשבוע, סטודנטים מהצפון, אז חלק היו מאוד מבסוטים מזה שעברנו ללמד בצורה מקוונת, והתמודדנו עם זה, כמו שברופין התמודדו עם זה מאוד יפה. לא היה פשוט, היו אתגרים, היינו צריכים להיערך בזמן מאוד קצר, אבל בסופו של דבר זה עבד טוב, וגם אפילו היו לנו כל מיני אירועים מקוונים במהלך הסמסטר של סוג של ימי עיון שביצענו, וגם הסטודנטים השתתפו בהם, כולל מומחים מהתחום, אז ככה ניסינו להוציא מזה באמת את המקסימום שאנחנו יכולים. אנחנו מאוד מקווים לחזור ללמידה פרונטלית רגילה, כפי שנחמה למדה, בשנה הבאה, אבל כמובן שאנחנו קשובים להנחיות, ובמידה ונצטרך, אז או שנלמד מקוון, או שזה יהיה משהו שהוא משולב, אבל ללא ספק אני חושבת שגם הסטודנטים נהנו מהגיוון הזה. ניסינו גם לגוון בתוך ההנחיות האלה שנפלו עלינו, להפוך את הלמידה ללמידה חווייתית למרות הלמידה המקוונת, ואני חושבת שבסופו של דבר, אני לפחות מרגישה שהצלחנו לעשות את זה. שאלות נוספות שיש לנו בכלל על מערך הלימודים בכלל, אז הזכרתי את זה, אנחנו לומדים, זה אמנם ימים מאוד עמוסים, יש קצת הפסקות, אבל חלק מהעבודה, במיוחד בשנה ב', זה עבודה בצוותים, כמו הפרויקט היישומי קבוצתי. אז זה שלומדים מהבוקר עד הערב, חלק מהזמן הזה גם הסטודנטים יושבים בצוותים שלהם, כי הם לא יכולים להתפגש הרבה פעמים בימים אחרים, מה שבאמת מאפשר למידה משותפת, ובאמת יש פרויקטים מדהימים שנעשים בשיתופי פעולה של אנשים שאולי לא דמיינו לפני שהם התחילו את התואר, שהם א' יהיו מסוגלים לבצע עבודות בכזאת רמה גבוהה, וגם שהם לא ישתפו פעולה עם אנשים שאולי מלכתחילה הם היו פוסלים אותם כי הם בצד השני של המתרס, ואני חושבת שמבחינה הזו הסטודנטים עוברים איזושהי דרך גם עם עצמם תוך כדי הלימודים. יש לנו עוד שאלות, או שאנחנו תכף מסיימים, אז אני רק אסיים, ואני מאוד מאוד מקווה שנתראה באוקטובר בקמפוס, וגם אם לא בקמפוס, בזום, או בכל האופנים שאנחנו נאלץ ללמד בהם, ואני מאוד מקווה שתיתנו לעצמכם את המתנה הזאת, גם ברמה האישית וגם כמובן תואר אקדמי. תודה רבה לנחמה שהצטרפה אלינו ביום שישי בצהריים, ועשתה את המאמץ, תודה רבה. בשמחה.